שלום לך, הרב דוקטור מיכאל לייטמן. שלום ארקדי. אחרי הפסקה שעשינו, אני שמח לחזור. וחזרתי עם חוויות. אז לאחרונה, מה שקרה לי, שוב שקעתי בגשמיות, במובן הלא טוב של המילה. די התנתקתי מעצמי, משיעורים, וכמובן כשזה קורה לי, אז החשיבות והעדיפות של המטרות והדברים משתנה. עוד פעם, להרוויח, להצליח, להוכיח. כאילו אפשר להוכיח משהו. זה טוב. זה תופס ככה את הפוקוס. וזה לאט לאט הפך למטרות יותר חשובות, במקום ראשון. כל השאר, הרוחניות והדברים הטובים זזו הצידה. אז זה גלים. אז זה היה גל קשה כזה, וככה במסגרת השקיעה הזאת, הגשמית, ראיתי גם הרבה טלוויזיה. אתה יודע, הרוב זה שטיפת מוח ובזבוז זמן, אבל בכל זאת ככה, אכלתי הרבה, עשיתי תחרות הרבה עם עצמי מול העולם הגשמי שלי ואומנים וכל העבודה, וראיתי הרבה סדרות וסרטים. ואני חושב שמשהו קצת ככה העיר אותי, זה איזשהו משפט ששמעתי באחד הסדרות, וזה ככה קצת הזכיר לי שאתה פה. אז בקצרה אני אגיד לך שמדובר באיזו סדרה על אדם שאיבד את אשתו באיזו סיבה טרגית, והוא התחיל לשתות אלכוהול ושקע בדיכאון, והוא לשעבר מין מקצוען כזה של כוחות מיוחדים, פייטר כזה, וככה כשהוא מסתובב שיכור ומסתבך באיזו קטטה שנכפתה עליו ונעצר על ידי המשטרה, מישהו עשיר ואלמוני מגייס אותו, משחרר אותו בערבות, ובמפגש ביניהם הוא אומר לו, שמע, אתה לא צריך פסיכיאטר, אתה בטח לא צריך שום כדור, אתה לא צריך לשום שטיפת מוח, אתה צריך תכלית, אתה צריך סיבה. ואז הוא מסדר לו איזו עבודה משמעותית להציל אנשים שזה לא משנה כרגע, ועל זה אני רוצה לדבר איתך היום. תכלית, מהי? מהי בשבילך? בשבילי? בשבילך בכלל. מהי תכלית? מהי תכלית? קודם כל, תכלית זה מה שאדם מרגיש לפי החיסרון שלו. לפי מה שאני רוצה. תכלית שלי לקנות יגואר, או לעשות סיבוב סביב העולם, או לדעת איזו פילוסופיה גדולה, או לנגן כמוך, כל מיני דברים. כן, אבל לא סתם נתתי לך דוגמה כואבת הזאת, כי איפה התחברתי? לא התחברתי לצד המנצח שלו, שבו הוא הולך להציל אנשים. התחברתי דווקא לצד האלכוהולי שלו, שהוא שקוע, שהוא איבד את אשתו, שהוא בלי סיבה לחיים, שהוא מסתובב, חסר תכלית. וכשאני מנסה לכבוש מטרות כאלה ואחרות גשמיות, ובזכות הנגיעה שלי כאן, מהר מאוד כבר מבין שאין איזה טעם גדול. עדיין אני עוד לא חש את כל הטעם ברוחניות, ואז אני בפעם, אני לא יודע כמה שואל, אוקיי, אז מה התכלית? מה הסיבה, כאילו? אני לא מדבר על להשיג יגואר, אוקיי, יש יגואר, יש הכל. אבל כאילו, לא טוב. אם לא טוב בכל זאת, סימן שיש נקודה, שהיא נקראת נקודה שבלב, שהיא דורשת מילוי. היא דורשת סיפוק. היא דורשת תכלית שלה. ותכלית שלה זה גילוי כוח העליון, גילוי הבורא. גילוי עולם העליון, זה אותו דבר. זהו. לגלות אמת, איפה אנחנו נמצאים, מה מעבר לחיים האלו. לפני שנולדים, אחרי שמתים, מה קורה בכלל? האדם מתחיל לרצות להכיר את הדברים האלה. אנחנו כבר הגענו מעל התפתחות הרגילה. והמון אנשים לפי הייאוש, מה ששורה בעולם, המון אנשים רוצים את זה. תכלית היא מתחילה מזה שאדם מקבל הרגשה הראשונה בהיכרות כוח עליון. נקודה הזאת היא הכי חשובה. לזה אני דוחף או מושך את התלמידים שלי. אם אני עושה להם את המפגש הזה, כמו שאתה נגיד רוצה להכיר לי מישהו, ואחר כך
מההיכרות הזאת כבר אנחנו נסתדר, נעשה איזה עסק בינינו, איזה דבר, כן? אז ההיכרות הזאת היא החשובה. לזה אני מאוד משתוקק להביא כל תלמיד ותלמיד. אבל התחושה הזאת שכבר עטפה אותי לא פעם, היא חמקמקה, זה כבר שם נמצא וזה בורח, זה עוזר. זה כדי שאתה תיתן לה יותר חשיבות. זה שמורידים אותך, ואחר כך שוב מזכירים לך את זה, זה כדי שאתה בכל זאת תשקיע בלהיות יחד עם כל העסקים שלך בעולם המוזיקה ותרבות והכל. שאתה בכל זאת בפנים כל הזמן תתפתח בזה, לא תעזוב. לי כאילו יש שתי סוגי תחרויות. אחד, למה הוא מצליח יותר ומרוויח יותר? שזה תמיד דפוק ומביא אותי לכלום. אז לא, למה לכלום? לא, זה דוחף אותך לעשות משהו. קצת דוחף, אבל התחרות היותר קשה, למה הוא כל יום בא לשיעור ודבוק במטרה. קינה משני הצדדים, זה דבר טוב. קינה, בלי קינה היינו נשארים בהמות. אבל אני עדיין בהמה, כי אני לא מצליח חוץ מהקינה. אולי אני קצת מצליח במוזיקה, אבל לא ברוחניות. למה כשנדמה לנו... טוב, שאלתי, מהו מקור הכוח שאתה שואב ממנו בכדי לשמור על היציבות בדרך להשגת תכלית? יש סביבך אומנים, כל מיני שמגרים אותך, שמעוררים בך קינה, תאווה, כבוד. אבל היום יותר הקינה היא גשמית, למה הוא מצליח יותר? לא, מוזיקלית הם כבר לא. או בהצלחה, בהצלחה, ביצירה. בחשיבות. כאילו, למה הוא יותר חשוב ממני, ולמה אני פחות מבוקש? לא. מוזיקלית כבר, אין קינה כמעט. כי כולם יוצרים בשביל כסף. אף אחד לא יוצר בשביל... אין כאן תחרות אומנותית. לא, פעם היה. אין. היום התחרות היא למה אותו או ההוא 1,000 איש ואותי 300. למה הוא מכר כרטיס ב-200 שקל ואני ב-140. זה מקום מאוד מסוכן, אתה נשאב לי שם בשנייה. כי מה יגידו עליי שאני... איזה פגיעה באגו. כן, שאני מסכן, ארכדי הוא כבר לא... כן. אבל זהו, אז מאיפה אתה שואב את הכוחות להתמיד בדרך להשגת תכלית? סביבה. אין משהו אחר. כמו שסביבה לא הזאת... ציפיתי למשהו אחר. לא, מה לעשות? אין, זה חוקי הטבע. זה חוקי הטבע, אין לך, אתה צריך כוח חיצון שיכוון אותך וימשוך אותך ויגרה אותך, זה רק סביבה. זאת אומרת, זה כלי תקשורת כמו ששם, או כל מיני שמועות, או דיבורים ברדיו, כל מיני ככה. כאן חייב להיות גם כן סביבה. אם אתה מדבר על התקדמות רוחנית, גם כן סביבה. החוקים הם אותם חוקים, כללים אותם כללים. לכן אין מה לעשות. כן, אין ספק שכבר סיפרתי את זה, שהסביבה שלי היא מאוד גשמית, רדיפה אחרי כסף, רדיפה אחרי הצלחה, תחרות. למה אתה לא יכול לחלק את החיים שלך לשניים? כי בלנס זה תכונה מאוד כאילו של חנונים, נאצית כזאת. אני אומר, אני אומן, הוא כאילו צריך להתעורר בסתם, ב-12 וככה, כל מיני שטויות בראש, כי נורא קשה לשלב אומנות וסדר. זה כאילו שתי תכונות... שבכוונה הם ייצרו כזאת... אבל יש אנשים כאלה. בלנס בכל דבר, בלנס בכמה שאתה אוכל, בלנס בסדר יום. בסדר. אני לא רואה שום... תראה, לפי חוקי הטבע, מה שאני מבין, אין מה שיכול להשפיע עליך חוץ מהסביבה. על כל אחד מאיתנו. לכן ברגע שאדם מתחיל ללמוד קבלה, חייב ממש להיות עקוב בסביבה מיוחדת.
אבל זה אותו דבר בכל מקום, איפה שהתעסקתי, במה שהתעסקתי. תמיד בחרתי סביבה שהיא תעזור לי להתקדם באותו כיוון שרציתי אז. תראה, והשאלה הבאה, אני כבר פחות או יותר גם מודע לתשובות, אבל זה שאלות שאני לא... נו מה, עכשיו התקשר אליי אתמול דמידוב, סשה דמידוב. כן. זהו. ששוב הוא נוסע, שוב הוא טס, הוא לא יהיה איתנו כמה שבועות, שם הם נוסעים לסין, ואחר כך יש לו צילומים בים השחור שם באיזה מקום, וכו' וכו'. גם כן, מצטער שלא נמצא כאן, הוא ממש ככה, אם הוא בארץ, אז תמיד הוא איתנו. למרות שגומר שם עבודה בתיאטרון ב-12 בלילה באחד, או ב-3 בלילה כבר כאן, בכל זאת. אז איכשהו משתדל לשלב, הוא איתי כבר 25 שנה, 24. בן אדם חזק, אני לא יודע. לא, אבל הוא יוצא לעבודות ולהכל, ויש לו ממש ניתוק, הוא לא נמצא בארץ. זה מסוג הקנאה שאמרתי לך, שאני מפעיל כלפי החברים, שאני אומר איזה חזקים ואיזה דפוק אני. לא, אתה לא נותן לאחרים שיעוררו אותך. אז השאלה הבאה, למה חוכמת קבלה זה משהו שיכול להרגיש כדבר הכי אמיתי והכי גדול, ופתאום נראות כדבר הכי סתמי והזוי? כדי שתפתח אליה רצון, נותנים לך פעם להתקרב, ואחר כך זה פלירט. מכיר מה זה פלירט? ככה, משחקים איתך. להתקרב, להתרחק, להתקרב, להתרחק, כדי שאתה תפתח רצון. כי בכל התקופה הזאת, כשהייתי פותח שיעורים בלילה, אני אומר, איזה שטויות. מה הם מתחבקים, מה הם מדברים? כן, שאתה לא נמצא בזה, זה נראה נורא. זה נראה ילדותי ולא אמיתי, משהו ככה... לא, השאלות הערמומיות הן יותר מורכבות. אני אומר, אולי זה היפנוזה, אולי זה סוג של עוד פעם שטיפת מוח, וכשאתה נמצא... אני רואה את זה גם סתם בא אליי חבר שהוא יותר נורמלי, יחסית מוזיקאי, בשנייה אני קצת יותר מתעורר, קצת יותר עושה וזה... אבל עדיין, השד הערמומי פה אומר, זה אמת מוחלטת, או שזה כדור הרגעה? לא הרגעה בטוח. איך יכול להיות הרגעה? הרי אתה כל הזמן נמצא בהפוך. כאן שאתה נמצא, אתה כל הזמן נמצא בפיצוצים פנימיים. איזה הרגעה נותנים לך? נותנים לך הרגעה, ביטחון, חום, הכל יהיה בסדר, ארקדי, אל תדאג. ככה אתה מרגיש אצלנו? אתה מרגיש בום בום בום, כל הזמן ככה מכות. כן, אבל עדיין משהו שומר עליך. איזה ביטחון אולי שנוצר בזכות החברים, בזכות האנרגיה במקום. כן, אבל כל הזמן יש לך שאלות, זה אמת, לא אמת, בשביל מה, למה, איך זה, אתה כל הזמן בבירורים. לי זה יותר קל משאלות למה הוא מרוויח יותר ואני פחות. זה שאלות יותר, זה שאלות שיותר הרסניות לגביי, ויותר מביאות אותי להיות אומלל, למה להוא יש יותר ולי יש פחות, מאשר שאלות רוחניות. כי זה שאלות רוחניות הן מחזקות. והשאלות גשמיות, שבסוף אתה רואה את זה סתם. הן תכליתיות, וזה... אין בהם כלום. אז הוא מרוויח יותר, והוא מרוויח, מה זה משנה? בסוף אתה הולך לקבר, סליחה על הביטוי, עם אותו כסף. אז השאלות הכי כואבות רוחניות, הן בעיניי כלום מהטיפשות, שיכולות, אתה יודע, אנשים חוטפים התקפי לב מתחרות. אבל אתה רואה, בכל זאת אתה נופל לזה ולא יכול לצאת. לא. לא, אתה רק תבין את החולשה שלך. וזה, אני לא... ואני יודע שאני חייב ללחם על המקום הטוב שלי שם. אתה לא יכול. אני חייב ללחם על הכרטיס שהוא נמכר במחיר גבוה, אני חייב ללחם על זה שהקהל יאהב אותי, אני לא יכול לעזוב את זה. לא יכול. אתה בזה לא תצליח. אז מה? אתה בזה לא תצליח, הם יצליחו ואתה לא. אם אתה לוקח שתי אומנים כמוך, שעושים ביניהם תחרות, איזה קונצרט, איזה קהל, איזה מקום ואיזה מחיר כרטיסים יותר גבוה וכל הזמן נמצאים בתחרות, הם יצליחו. אחד יצליח פעם, שני יצליח פעם והם יתקדמו. אתה ביניהם לא תתקדם אלא תרד. דרך אגב, אתה יודע מה ההבדל ביני לסשה? סשה הוא שכיר, סשה הוא סוג של מובל בתוך איזו מערכת מאוד מסודרת עם משכורת. אני
מעסיק אנשים. יש לי 20 עובדים, 30 עובדים. אני לא שכיר, אני עצמאי. וזו הסתכלות קצת שונה על ה... נכון. אבל אני אומר לך, אם אתה היית מבין מה עושים איתך, אז היית מבין שסך הכל מסובבים אותך למטרה הרוחנית. ברור. אבל בדרך כלל איסורים כאלו שזה... אז זה על האדם לשלב בין מטרות רוחניות למטרות גשמיות גדולות, כי בכל זאת המטרות הן אצלנו גם גדולות, בלי שאף אחד מהם לא ייפגע. אתה מגיע לשיעור, גמרת אותו, קיבלת מנה יומית, ככה זריקה. כן. אתה יוצא החוצה, תעשה מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה. הקשר עם הקבוצה, הקשר עם החומר, ממשיך לעבוד. ואז אתה נמצא כל הזמן גם כן בתסיסה פנימית, חוץ מהמקצוע. ואתה תראה הכל ביחס אחר. זה גשמיות וזה רוחניות. יש לך כיוון, יש לך שתי נקודות. זה גשמית וזה רוחנית. אף אחד לא צריך לוותר על משהו. אלא תתקדם בצורה נכונה. אם יש לך ניצוץ פנימי, שאתה לא מהיום נמצא בדיכאון ובשאלה בשביל החיים וכן הלאה, יש לך ניצוץ הפנימי הזה להשיג שורש נשמה, לפתוח את הסוד הזה בשביל החיים, אז אתה לא יכול להתפטר ממנה, ולכן אתה לא תשיג הצלחה באמת גשמית גם כן, כי ייתנו לך כל הזמן בזה כישלון כדי להביא לרוחניות. משחקים איתך ככה, בין שתי נקודות כל הזמן. אצלם אין שתי נקודות, אצל האומנים אחרים, והם בסדר. יכול להיות שזה חוזר... יש לנו עכשיו סדנאות מאוד טובות של משחק. לא ראית? ראיתי. תבוא תשתתף, אתה לא יודע איך זה משנה את האדם. אתה תדע איך לצאת מעצמך, איך לעבוד, איך לשחק אתה מול עצמך. מאוד, מאוד יעזור. מאוד יעזור. כדאי מאוד. אם תלך לאיזשהו מקום אחר לקבל שיעורים כאלה, לא תצליח שם. כאן, בגלל שזה בכל זאת מסה גדולה, זה בכל העולם יחד אנחנו עושים. כי מאוד כדאי. תדע איך לדבר עם עצמך. איך לסובב את עצמך. למה לעומת הג'ונגל הגשמי, ששם כל אחד מפלס לעצמו את הדרך לבד, האזור רוחני מרגיש לי כחממה שמגינה לאדם מלהתמודד עם בעיות שהן אולי הכי חשובות נכון, אתה צודק. אתה צודק. מי שמגיע ללימוד חוכמת הקבלה, הוא מבין שכל הבעיות האלה גשמיות, זה סתם כדי להביא אותו לאותה הבועה, לתיבת נוח. כן? ושם להסתתר מכל הזבל הזה שמה שקורה בחוץ, מכל הבלגן הזה, ושם כאן הוא יכול לגדול. וזה הופך להיות לרחם, איפה שאנחנו גודלים, ואחר כך נולדים בצורה רוחנית. אבל אדם מגיע לא בגלל שהוא בורח מהחיים, לא. הוא מגיע לזה מפני שהוא רוצה דווקא להיוולד, לחיים החדשים, אחרים. הוא לא רוצה להיות מעורב עם כל הזבל הזה. הוא נמצא בו מפני שהוא צריך, אבל בעצם החיים שלו האמיתיים זה בפנים, בתוך הבועה הזאת שהוא בעצמו בונה, וככה מגיע, עד שיש פתיחה ונולד. במסגרת הנתק שלי יצא לי שוב לנסות ולחפש תשובות מתוך גישות שונות ואחרות שקיימות סביבנו, וגיליתי שהרבה דברים מתחילים להתקרב למשהו שאנחנו כבר לומדים כאן. אוי, היה אצלי חבר כזה. היה אצלי. מי זה?
לא משנה, אבל תראה לאן אני חותר. כבר על משהו מאוד דומה למה שחוכמת קבלה מלמדת, נגיד משהו שעכשיו תופס תאוצה לאחרונה, זה נקרא חוכמת ההמונים. שמעת על זה? כן. אז מדברים על זה, ואני אומר שאנשים בטבעיות שלהם כן מחפשים את הקשר לא, זה מתגלה בגלל שהאנושות הופכת להיות עגולה, מחוברת, אינטגרלית. שכולנו מתחילים להרגיש שאנחנו כולנו מחוברים, אז מתגלה בהתאם לזה גם כן חוכמת אמת. גם כן כלכלה צריכה להיות כזאת. בכלל, כל העסק שלנו חייב ככה להיות כזה. זה עוד מעט יתגלה, אבל אנחנו לא בנויים בצורה כזאת. אדם צריך להיות אינטגרלי. הוא צריך להרגיש שהוא חלק מכלל האנושות, ושכולם יחד. זה שורש של כל הקלקול שלנו. לא, השאלות הילדותיות שאני שואל, האם בזכות הצורך הזה, הם ימצאו את הדרך לכאן? זאת אומרת, יותר מהר? לא. לאו דווקא? לא. בשביל מה? הם לא צריכים. אין להם נקודה שבלב. הם לא צריכים לגלות את העולם העליון. הם רוצים רק להסתדר יותר בעולם הזה. אתה יודע מה הדוגמה שהם נותנים, נגיד, אני ראיתי בחדשות. הם מסבירים שאיך בזכות המתמטיקה של חוכמת ההמונים אתה פותר בעיות. למשל, הוא רוצה לקנות בית, והוא רוצה לקחת משכנתה, ואז הוא הולך לבנק ואומרים לו, אתה צריך להביא, לא יודע, 60,000 שקל. הוא אומר, אבל מה פתאום, אני עשיתי צ'אט באינטרנט ופניתי להמון אנשים, ואמרו לי שאפשר להביא ב-40, אז אמרו לו, איך תוכיח? אז הוא מצא את הבן אדם הזה, ובן אדם הזה שלח לו את המסמך, ובעצם הוא ככה ניצח וקנה בית ביותר זול. אז הוא אומר, תראו מה אפשר להשיג בזה. אם אנחנו מתחברים, ואם אנחנו ביחד וכולם, בעצם הם הולכים רחוק עם זה ואומרים, אולי אפשר לפתור כל שאלה, כולל האם ללכת לאיראן ולהפגיז ולשאול שאלות מהותיות על החיים. וחשבתי שאולי זה איזשהו שביל בדרך לכאן. לא, כי אין להם שאלות מעל זה. אין להם שאלות מעל זה. יש להם שאלות איך להסתדר בחיים הגשמיים. ואצלנו זה ההפך. איך לפתוח לעצמנו חיים עליונים, במדרגה, בממד יותר עליון. ולכן זה שני מישורים. לא, אבל בכל זאת הנוכחות בחברות יוצרת איזשהו שקט גשמי. יוצרת איזה ביטחון. גם אצל אלברט איינשטיין גיליתי אמירות מאוד קרובות למה שאנחנו לומדים, שהוא גם טוען שאפשר ביחד, רק מה, בסופו של דבר הוא ציני לגבי זה. הוא אומר, הוא כאילו קשה, כי אני לא זוכר בדיוק, אבל הוא אומר, לפחות כאילו, אם נשחק בזה, יעשה לנו איזשהו שקט. אם אני אשחק את המשחק שאנחנו קשורים. אתה מזכיר לי היום, לא יודע למה, קונצמן. לא יודע מי זה. רומן קונצמן. מוכר, מוזיקאי, מה? מוזיקאי מהארץ שהיה איזה... כן, כן, שם מוכר. זהו, הוא נפטר כבר לפני 20 שנה. הוא היה איזה רבה שאני הבאתי אותו, אבל אחר כך אני לא רוצה לספר, אבל אחר כך נפטר. וגם כן אז הרגשתי עליו עד כמה שאדם... לא מתביית. כן. מקווה שאני לא אהיה קונצמן. לא, שאני לא עושה קונצמן. מה שעוד מבלבל אותי כיוצר זה סוג מסוים שיוצרים בוגרים שבזכות היצירה שלהם לא עבדה להם משמעות לחיים. זאת אומרת, דווקא באזור הגשמי יש עוד אנשים שבלי לגלות חוכמת הקבלה, נגיד כמו בוב דילן שהוא היום נגיד בן 71, הוא עדיין כאילו... תראה מה עם יש לו עניין, יש לו עניין, והוא לא כזה רדוף כבוד וזה, הוא פשוט כאילו מדבר על פוליטיקה, מדבר על זה, והוא כאילו מאוד נהנה מההשראה שיש לו, הגשמית, הוא פעם התנצר, פעם התגייר, פעם היה מוסלמי, הוא ניסה כל מיני דברים, אבל אני קצת מקנא באלה שעדיין באזור הגשמי, גם בגיל הזה, הם כאילו יורים החוצה יצירות ומרגישים חזקים ויציבים. נו, ואתה לא? לא. מה לא? לא, לא כמו פעם.
בגלל גילוי של חוכמת הקבלה, אני לא. כי הרבה פעמים אני אומר סתם. מה, זה עוצר אותך? כן. ברור, לטובה אני אומר את זה. אני ככה... רגע, אתה רוצה שאנחנו ננתק לך את החוט הזה, ותישאר ככה כמו שכל החבר'ה שלך, בבקשה. לא, מה פתאום? נו, אלה מה? זה עוצר אותי לטובה. למה עוצר? למה זה לא מפתח לך יצירות חדשות? מה שעשית עם הדיסק הזה ספטמבר, למה אתה לא ממשיך? הרי זה הייתה תקופה קטנה מאוד. גם אצל נרקומנים, סליחה שאני גולש, אני פשוט הלכתי הרבה פעמים לקבוצות של נרקומנים, לא בגלל סמים, בגלל אוכל. כן. אז יש שם ספר. כן. והספר הוא חכם. אז הם אומרים שם, קודם כל תביא את התחת, ושב, אחר כך הדברים יסתדרו. כן. וזה הבעיה שלי. קודם כל להביא לכאן את התחת. אחר כך הדברים יסתדרו. הבעיה שלי היא פיזית בסיסית. כאילו, קודם כל לקום, אתה יודע, גם לפה. בסוף אתה בא. אני מבטיח לך. הבעיה זה הצד הראשון. אחר כך אתה כבר נשטף סביבה ומקבל כוחות מהכל. תביא את הכלי שלך יחד איתך לשיעור. אתה יוצא אחרי כל שיעור עם שיר, מוכן. ברור. נו. חבל. הבאת איזה שיר? בטח. נו. אבל אני בכל זאת אשאל שאלה האחרונה. כן. טוב, השאלות הן כף שמאל קשה היום. נו. מכאן השאלה המתבקשת שאולי לא כולם זקוקים לידע רוחני בכדי למצוא מילוי שיש לאנשים שעד סוף החיים שלהם יחושו טעם רב וסיבה גדולה לחיים. האנושות מתחלקת לשני חלקים. יש כאלה שרוצים משמעות החיים, והם נמצאים אצלנו או בכל מיני עוד כמה חוגים, לא רק אנחנו, ככה... ורוב האנושות, 99%, הם רוצים משמעות החיים בחיים הרגילים, לחיות טוב. אנחנו ילדים, זקנים, צעירים, הכל ככה. אז אלו צריכים משמעות החיים ואלו צריכים משמעות החיים. אתה נמצא בין שמיים וארץ, בין שניהם. זה לכן אתה מסכן. אנחנו נמצאים שייכים לאיזשהו חלק מסוים. האלו גם נמצאים בחלק מסוים. האמת שלחוכמת הקבלה יש פתרון גם לזה וגם לזה. גם לחלק ל-99% שמחפשים משמעות הרגילה. אין להם פתרון. רק שאנחנו, אם הם ירצו לשמוע, נוכל להעביר להם. כי זה בא דרך האיכות, דרך אותה חוכמת ההמונים, כמו שאתה אומר, וכן הלאה. אם יוכלו לשמוע, פעם אנחנו נשתדל להעביר לחוכמת הקבלה יש מלא חומר במיוחד, לחינוך ילדים, לגדולים, לזוגות, לכלכלה, לפיננסים, למה שאתה רוצה, הכל. כי זה מגיע מידיעת המערכת הכללית של הטבע שאנחנו נמצאים בו. וגם כן לאלו שמחפשים כמוך, בכל זאת. יש גם דינמיקה של גיל, כאילו אני לא כזה זקן, אבל אני מרגיש הרבה יותר זקן ממך, נגיד, שאני רואה אותך ואני אומר... אני לא זקן, אל תגיד עליי. לא, ההפך, אני מרגיש זקן. כן. לידך. אני מרגיש זקן, אני מרגיש שאתה ילד. לגלות לך משהו. אני מרגיש שאתה ילד ואני זקן. ואני אומר, מאיפה הוא שואף את האנרגיה הזאת? מה זה אנרגיה? איזה אנרגיה יש לי? לפני שבוע נסעתי במטוס לעצמי. וואלה. כן, עכשיו אני עומד בתור לקפוץ עם המסנפת, כן? אז אני אומר, עם השנים, ולצערי זה גם משהו מההורים שלי, בגשמיות, אתה יודע, אני הרגשתי שההורים שלי עם הזמן מאבדים את הרצונות. אני אומר, אמא, אני עכשיו פורסם, אז אני יכול לקחת אותך שבוע למלון. לא, אני לא רוצה. אבא, אני יכול לסדר לך פה איזה נוף. לא, אני לא רוצה. הם כבר אומרת, לא משנה. הרצונות, אם לא מטפלים בהם נכון, יש להם איזה... אני לא מרשה לעצמי. איך אתה עושה את זה? אני בעוד שבוע נוסע לגרוזיה, אחר כך בעוד חודש אחרי זה אני נוסע לנובוסיבירסק, אחר כך בינואר אני נוסע לסין טייוואן, ויש לי עוד, יש לי כל חודש בשנה כל מיני כאלה דברים, וזה עבודה. ואין לך קולות בראש שאתה אומר, אוף, קשה לי, אני רוצה קצת לנוח, אין לי כוח, אני רוצה לשים את הראש. אין. יפה. שלא יהיה גם.
השיר הוא כף שמאל. כתבתי שיר שנקרא המנון לאדישות. שיר שכאילו... טוב, בסדר. בוא נשמע אותה ככה. שיר שלילי, אבל הוא ציני, כי הוא אומר, כאילו בעצם, בואו ניקח את האדישות, וככה נחיה עד סוף החיים, ונמות ככה. יופי. משהו טוב. ועוד שבוע אנחנו נתראה כאן עם שיר הפוך. בואו ננסה רק עוד פעם, לא לפרוק את הזעם, נתחבא ככה סתם, ונראה מה יצא. בואו נתפרק בשירה, לא ניגע בבשורה, האמת אסורה, כך אמרה המורה. ונצוף על המים, עצובים אחדיים, צעירים ותמימים בינתיים. ונדחה את היום, בוא נביט בעיניים, ונספוג לא נבלום, צעירים ותמימים לנצח. בואו נעשה את הרושם שלמרות הקושי אין לנו עניין באושר, ואז נראה מה יצא. בואו נסתגר בחדרנו ונאמר לעצמנו, זה מה יש, זה מה שהבאנו, לא נלך על קצה. ונצוף על המים, עצובים אחדיים, צעירים ותמימים בינתיים. ונדחה את היום, בוא נביט בעיניים, ונספוג לא נבלום, צעירים ותמימים לנצח. עכשיו תעשה מזה יציאה ככה, עם איזה אקורד יפה. לא, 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 לא. אותה מוזיקה, רק במגינה, בטקסט יותר אופטימי. תראה, האמת היא שהשיר הזה כתבתי לאו דווקא על עצמי, כתבתי אותו גם על נוער. כי הרבה מהנוער, למה כתבתי את זה המנון לאדישות? כי הרבה מהנוער הוא כזה גם כזה מתגלגל, ואין לו מה לעשות עם עצמו, והוא מעביר את הזמן ולא מוצא עניין. כאילו, השימום הגשמי הזה, זה לא בעיה של אנשים מבוגרים. זה גם בעיה קולקטיבית. הרבה אנשים כבר לא נדלקים ללכת לצבא, הרבה אנשים כבר לא נדלקים... כן, יש את זה. זה איזושהי מגיפה, אדישות. אדישות גם למי לנו זה ברור. למי שנפגע, למי שחלש. אין משמעות החיים. תבואו כולם. תודה רבה. כל טוב.